והשהייה בטבע, או ההליכה בטבע, היא מחזירה אותנו לחושנו. וכשנמצאים באורח חיים המודרני הזה, שאנחנו מפצצים במסכים, בכל מיני צורות, גם הרבה מסכים, גם נייד, גם טלוויזיות, טאבלטים, מסכי מחשב. וגם הוורטקס שיש בכל אחד מהם, נכנסים למסך אחד, והמחילה, או עומק המחילה שיש בכל אחד מהם, ושואב אותנו, שואב את תשומת הלב שלנו אל מחוץ לגוף שלנו, אל תוך כל מיני דברים מנטליים. לפעמים זה גם מעורר רגשית, לפעמים זה גם מעורר סטרס, כי רואים דברים מפחידים. השהייה המרובה הזאת במצב הזה, באמת מנתקת אותנו מחושנו ומהבריאות שלנו. ושהייה בטבע, מבלי לעשות שום דבר, מחזירה אותנו לחושנו, מחזירה את התאים שלנו, לאט לאט למצב המקורי שלהם, הבריא, ההרמוני, ואת הקשרים בין התאים שלנו, בהרמוניה. ובאמת, זה רק להתייצב, להתמקם במקום הזה, באופן קבוע, אפילו אם זה דקה ביום, להתחיל מדקה, ואפילו אם זה דרך מסך, והתבוננות ביער, בטבע, בטבע כלשהו, יש מספיק סרטונים ותמונות זמינים, כדי להתחיל מזה. ובטח אם נמצאים באיזושהי מגבלה שאי אפשר לצאת לטבע, אז בהחלט פתרון משמעותי. אבל זה דורש לבוא עם כוונה. זאת אומרת, אם אני באה לטבע הפיזי, ואני פשוט נמצאת בו, אני לא צריכה הרבה כוונה. זה קורה. זה קורה. הכוונה אולי כן תגביר את המהירות שבה אחזור להרמוניה. אבל אם אני באה עם כוונה למסך של צילומים של יער, עם כוונה להתחבר ליער, בכוונה לעשות כאילו אני ביער, ודמיין שאני ביער באמת, במקום הזה, שאני רואה, בעיניים שלי רואות. משהו מתחיל לפעול. הרמוניה מתחילה לעבוד פה, על המערכת שלנו, המערכת האנרגטית, המערכת החשמלית, המערכת של הדם. ויעבוד קודם כל על הדברים שהכי קל להשפיע עליהם, ועל נוזלים, על אנרגיה ועל נוזלים, הכי קל להשפיע. הכי קל, זאת אומרת, מושפעים מאוד בקלות ומאוד מהר. אז על הנוזלים, זה הדם, זה מערכת הלימפה, מערכת הפשיה. זה מערכות שברגע שהן מתחילות להיות יותר בהרמוניה ופחות תקועות, דפוסות, אז מיד, די מיד, כנראה, תלוי באיזה מצב אנחנו מתחילים, שאנחנו נרגיש איזושהי הקלה ואיזשהו רוגע חדש, תחושה חדשה שמתחילה להתפשט במערכת. שוב, זה ממש תלוי מאיזה מצב אנחנו מתחילים, כמה אנחנו דפוסים, כמה אנחנו בחוסר איזון, וזה דורש כמובן לחזור לזה עוד יום ועוד יום, דקה היום, דקה מחר, דקה מחרתיים, מתישהו לעלות ל2 דקות. ואם פשוט נהנים מזה, אז למה, כמה שבא לכם, כמה שבא לכם. הדקה היא רק בשביל להניע בעצם, להניע את ההתמדה.
כשאנחנו נהנים ממשהו, אנחנו מתמידים בו. נכון שגם לזה יש חסמים, לפעמים אנחנו נהנים ממשהו ופשוט למחרת שוכחים ממנו, כי אנחנו נורא רגילים למשהו שאנחנו קצת סובלים ממנו, קצת בסטרס ממנו. סטרס זה גם קצת ממכר, אדרנלין קצת ממכר, אז זה כן דורש איזושהי התכוונות וכוונה, להחזיר עוד מהאנרגיה של היער, של הטבע, זה יכול להיות כל טבע, להתחיל להזרים אותה בגוף, בתודעה שלנו, כי אנחנו בעצם פה עובדים עם התודעה, התודעה שמשפיעה על הגוף ואומרת, גוף, אתה יודע לעשות הרמוניה של טבע, קדימה, אני מראה לך דרך העיניים שלי, טבע, מראה לך יער, תעשה את הדבר שלך, תעשה את מה שאתה יודע לעשות, תעשה את מה שאתה בטבעי שלך עושה, חוזר להרמוניה. ותנו לזה הזדמנות, גם אם אתם לא מאמינים בזה. תנסו, מה כבר יכול להיות?